ערב מעולה לכולכם, ברוכים הבאים לאייקון הווירטואלי, או ברוכים הנמצאים לאייקון הווירטואלי, לכל מי מכם שכבר הצליחו להתחבר לאתר. אני נעמי קרמי, תכף אני אציג את עצמי יותר בהרחבה. שני דברים לחלוטין טכניים. בטח יהיו לכם שאלות מופלאות והערות שרק נשמעות כמו שאלות, כי שאלה היא משפט שרוצה לברר משהו, ולא להגיד משהו, ויש סימן שאלה בסופו. אז כנראה יהיו לכם שאלות, כי קהל אייקון, לאורך ההרצאה. תראו למטה, תמצאו אותו כבר עכשיו, יש פס שבו יש אופציה לשאול שאלות את המרצה. אתם יכולים בכל שלב בהרצאה לכתוב שם את השאלה שלכם, היא תגיע אל מנהלת התוכן שלי, ובסוף ההרצאה יהיה זמן מיועד לשאלות, ואז אנחנו נתחיל להקריא שאלות ולענות עליהן, וככה גם תוכלו לקבל קצת תשובות לשאלות שיעלו לכם לאורך ההרצאה. אז תשאלו כשזה עולה לכם כדי שלא תשכחו, ואנחנו נענה עליהם לקראת הסוף. שתיים, יש גם פס כחול שבו אפשר להשאיר פידבק, גם להרצאה הספציפית הזאת, וגם לאייקון כאירוע כולו. אז אתם מוזמנים מאוד בתום ההרצאה, אחרי שתהיו כולכם עם מלא מלא דברים לחשוב עליהם, לפני שאתם עוברים לשיחה עם קלי לינק ודרל גרגורי, או לשון, קחו איזה דקה כדי להשאיר פידבק, כדי שנדע מה היה מעולה ומה אפשר לשפר לפעם הבאה. ועכשיו אנחנו הולכים ביחד לא להיכנע ולדבר על גלקסי קווסט והיחס לגיקים בתקשורת. אז על מה אנחנו הולכים לדבר? דבר ראשון, אנחנו הולכים להיזכר קצת במהפכה של גלקסי קווסט. גלקסי קווסט לפני 20 שנה היה 20 ו... כן, 20 שנה, היה סרט מהפכני ברמות שקשה להבין אותן, ולכן אנחנו נעצור כדי להבין אותן. אחרי שנבין את המהפכה של גלקסי קווסט ביחס לגיקים, אנחנו נשאל את עצמנו למה זה בכלל משנה, ואז נדבר על היחס לגיקים על ציר הזמן, ובסופו של דבר נבין שהכל ממשיך להתפתח, העתיד כבר כאן או שלא, לטוב ולרע, והוא מביא איתו את הדיסטופיות מדב שלו, כמו זו שאנחנו חיים בה כרגע, אבל גם יחס אחר לגמרי לגיקים בתקשורת, ונבין מה זה אומר בעצם. כדי שתשמעו הרצאה שלמה ממני בלי לתהות על סמך מה אני אומרת את כל הדברים האלה, שמי נעמי קרמי, למדתי קולנוע וטלוויזיה ותקשורת, שני תארים, ואז עברתי להיות, אחרי תקופה קצרה בטלוויזיה, עברתי להיות מנהלת דיגיטל כבר הרבה מאוד זמן, יש לי גם מיזם שמשדך אנשי דיגיטל משובחים לעסקים קטנים ובינוניים, אבל זה לא מה שמעניין אותנו. מה שמעניין אותנו זה שאני באה עם שני תארים בתקשורת ובקולנוע וטלוויזיה, הרבה מאוד ניסיון בשיווק ודיגיטל ופודקאסט. הפודקאסט לא קשור לרקע שלי, אבל אם אני לא אפרסם בזמן ההרצאה של עצמי, פרסום עצמי חסר בושה, איפה אני אעשה את זה? אז יחד עם אבנר שחר קשטן, שגם הוא מרצה מעולה, ותאילה ואיש, שגם היא מרצה מעולה, אם כי אני לא בטוחה שבאייקון הספציפי הזה, יש לנו פודקאסט בשם Sci-Fi Eye, שמסתכל על כל מה שקורה, החדשות, החיים, היקום, כל השאר, אבל הוא עושה את זה בעיניים ובניתוח מדבי. כלומר, אנחנו לוקחים את ה-point of view של אנשי מדע בדיוני, ומכילים אותם על כל מה שקורה בשאר העולם. אז אתם מוזמנים לפודקאסט הזה באפליקציית הפודקאסטים החביבה עליכם, וגם יש לנו פאנל שהוא הקלטה פרק מוקלט בזמן אייקון. ייי! בואו נצלול לגלקסי קווסט, מספיק דרברתי על דברים אחרים, וזה נהדר בשביל האנשים שאיחרו והגיעו רק עכשיו. אז בואו נדבר רגע על המהפכה של גלקסי קווסט. גלקסי קווסט, למי שמכם שלא ראה אותו כבר יותר מדי זמן, ואני רואה אותו פעם בשנה שנתיים, אז הנה עברו כמעט שנתיים, זה עבר יותר מדי זמן, מספר את סיפורם של צוות סדרת טלוויזיה, סטייל סטאר טרק המקורית, שמצליח להציל את המצב בכל זמן, בכל פרק ובכל, כמו סטאר טרק המקורית וכל סדרת טלוויזיה על צוות ספינה. ועכשיו, אחרי שנים שבהם הרבה מאוד זמן הם לא שיחקו בשום דבר אחר, כי יש להם טייפקאסט לגיבורי הסדרה המדבית ההיא, כל מה שהם עושים זה בעיקר להופיע בכנסים. אבל הם לא לגמרי הגיבורים של הסדרה. כלומר, כן, הם הדמויות הראשיות,
אבל באופן מאוד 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 ברור, בדיוק כמו שצוות הסדרה הם הדמויות הראשיות של הסדרה, הגיבורים של הסדרה הם גיקים, בכל מיני צורות, צבעים, מינים, מגדרים וכן הלאה והלאה, והרבה מאוד מהסרט עובד על הפער, על הדומה והשונה, על הפער והקרבה בין אנשים שהם גיקים לבין אנשים שהם נורמליים במרכאות, כי מה זה בעצם נורמלי? הפער הזה מאוד ברור בהתחלה, כשצוות הסדרה נאלץ לענות לשאלות הזהות של 1,400,000 הגיקים שמבקרים בכנס מיקוניקון, שבהם הצוות מופיע, ובשלב מסוים גם הקומנדר, הדמות הראשית, מי שהיה מפקד סטייל קירק של אותו סדרה טלוויזיה, גם הגיע לשירותים, ובהם שני חבר'ה נורמליים במרכאות, שני חבר'ה שהם לא גיקים, נכנסים לשירותים וצוחקים על כל אותם הגיקים שאין להם חיים, והם מתפללים, הם מתחננים לחתימות ב-15 דולר אחת. וזה מאוד ברור שהוא לוקח את זה מאוד ללב, ואחרי שהוא היה בקשר עם הגיקים ובהתלהבות בחלק מהם, פתאום כשהוא מקבל wake-up call מהעולם הנורמלי, במרכאות, פתאום הוא נורא מבואס. גם השחקנים של הסדרה לא באמת מאמינים בכל מה שקורה בסדרה, לא באמת מאמינים שהדמויות שלהם כל כך ברות השפעה ונפלאות כמו שהגיקים מאמינים להם, הם בעיקר משחקים תפקיד, והם אומרים את זה שוב ושוב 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 שהם משחקים תפקיד. אז הם בעצם המייצגים של העולם הנורמלי בסרט. הם שחקני קולנוע, שחקני טלוויזיה מאוד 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 מפורסמים, וגם כדי להבהיר לנו את זה מצד יוצרי הסרט, הם משוחקים על ידי שחקני קולנוע וטלוויזיה מאוד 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 מפורסמים, לא אנשים שיש להם תווית חד ערכית של מדע בדיוני, סיגורני וויבר, טים אלן, אלן ריקמן, אנשים שהם שחקני קולנוע באמת באמת מהשורה הראשונה. אז הם גם מבחינת היוצרים וגם מבחינת הצוות הבדיוני בתוך הסרט, מייצגים איזשהו עולם נורמלי. והאנשים הנורמליים האלה, לא כל כך מאושרים. כמו שאתם יכולים לראות בשקף על המסך, אותו קומנדר שהיה בשיח עם המעריצים ובשיח התלהבות ובכיף שלו, כשהוא מקבל wake-up call, חוזר הביתה, לבית המאוד מאוד יפה שלו בהוליווד, משתכר ונרדם על הרצפה, כי אין לו אף אחד, אין לו הרבה משמעות לחיים, וזה העולם של הנורמלים בגלקסי קווסט. מצד שני, יש לנו שתי קבוצות של גיקים. יש את הגיקים שמגיעים לכנס, ויש את החייזרים שאליהם מגיע צוות הסדרה כמה דקות לתוך הסרט. מה זאת אומרת חייזרים? צוות הסדרה נחטף על ידי חבורה של חייזרים שבטוחים לחלוטין שכל התיעוד של הסדרה הוא תיעוד היסטורי, ויצרו חיקוי מושלם עד הפרט האחרון של התחנות חלל ושל החלליות ושל כל מה שקורה סביב הצוות. זאת אומרת, הם גיקים בצורה כל כך חריגה, שאפילו גיקים מסתכלים עליהם ואומרים, אוקיי, הם קצת חריגים. הם לוקחים את הגיקיות ממש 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 לקצה. אז אם יש לנו מצד אחד את שחקני הטלוויזיה שמייצגים את העולם הנורמלי, זאת אומרת, הם לא באמת חלק מהעולם הגיקי, הם לא מאמינים בעולם הגיקי, הם לא מתחברים לעולם הגיקי רובם, ובצד השני, את הגיקים בכנס, עוד יותר לכיוון השני, יש את החייזרים שהם סופר, סופר גיקים. הם בנו את כל החיים שלהם, את כל התרבות שלהם, את כל מה שקורה סביבם, סביב חיקוי מוחלט, העתקה אחד לאחד של מה שהם ראו בסדרת הטלוויזיה, שהם בטוחים שהייתה מסמך תעודי אנושי מזעזע. אז יש לנו את הגיקים, אלה שבכנס והחייזרים, ויש לנו את הנורמלים, ומה שקורה לאורך הסרט, כמובן באופן לא מפתיע, צוות הסדרה נאלץ להתמודד עם הרפתקאות, נוסח ההרפתקאות שהם עברו בסדרה, בניגוד לסדרה זה אמיתי. זאת אומרת, כשבן אדם נפצע, הוא נפצע, וכשמישהו חובט בראשו של אלכסנדר דיין, שמשחק את החייזר הנפלא שלנו, או אלן ריקמן שמשחק את אלכסנדר דיין, שבאמת כבר אי אפשר לזכור את כל השמות, באמת האיפור שלו מתחיל להיסדק, מה שלא קורה בדרך כלל בסדרים של טלוויזיה. אבל לאורך ההרפתקאות האלה, שהופכות להיות יותר ויותר דומות להרפתקאות שבהם הצוות נתקל כצוות,
ויש לנו תמיד גם את הקול של מישהו, גם אחד מאנשי הטלוויזיה וגם גיק, שכל הזמן אומר להם, אבל בסדרה יקרה ככה וככה, והנה באמת גם בסרט קורה ככה וככה. לאורך ההרפתקה שהופכת להיות יותר ויותר קיצונית, יותר ויותר מפחידה, יותר ויותר מותחת, כל אחד ואחד מהם בשלב מסוים חייב לאמץ את הגיק הפנימי שלו כדי לשרוד בעולם הזה. כי הם למעשה עברו לעולם של הגיקים. ואם הם לא יאמצו את הגיק הפנימי שלהם, הם לא יוכלו לשרוד בו. אז כמובן שהקומנדר בהרפתקה הראשונה מצליח להוריד את החולצה ולהתמודד מול מפלץ וגם להצטרך חילוץ על ידי טלפורטינג או דיג'יטייזינג בגלקסי קווסט, ולאט לאט כל אחד מהמשתתפים, כל אחד מאנשי הצוות שבאו מכדור הארץ, נדרש להיות יותר דומה לדמות שלו, לאמץ את הגיק הפנימי שלו ולהודות שהוא חייב להיות יותר דומה לדמות שלו כדי לשרוד בעולם הזה. ורק כשכל פעם אחד מהם, כל שלב מהם, כל אחד מהם אנשי הצוות, מאמץ את הגיק הפנימי שלו והופך להיות יותר דומה לדמות שלו, אפילו אלכסנדר דיין שהיה הכי קיצוני בלזלזל במעריצים ובדמות שלו ובשורות שלו, הם מצליחים וגם מוצאים איזושהי משמעות לחיים שלהם. הם מבינים שהעולם הגיקי הזה נותן להם איזושהי משמעות רחבה בהרבה מהחיים שהיו להם עד עכשיו. הם מכירים אנשים, מתאהבים, מכירים, נכנסים לתוך ההרפתקה באמת בתמים ולא רק כמשחק, ובסופו של דבר, בסוף הטוב, אני לא אפרוט אותו לפרטי פרטים, כי בכל זאת יכול להיות ששכחתם חלקים ממנו, בסוף הטוב הם מגיעים חזרה לכדור הארץ, איפה שהם לא באמת חייבים לחיות לפי אותם חוקים של הסדרה, ועדיין, הם נותנים את השואו של כל השואוים בסיום הכנס שהתחיל את הסרט, וממלאים את כל המשאלות של המעריצים שצופים בהם, לא מאמינים, כולל אותם מעריצים שעזרו להם לכל אורך הסרט, אני לא רוצה להיכנס לתיאורים נרחבים מדי, והקומנדר בת זוג שלו, הפרטנרית, שכולם רוצים שיהיו ביחד, כמובן מתנשקים על הבמה, כל אחד מהם מאמץ את הזהות הגיקית שלו, גם בעולם האמיתי שלנו, בתוך הכנס. בעצם, לסרט הזה, יש איזשהו מסר מאוד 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 חריג, בעולם התקשורת הנורמטיבי, הרגיל, זה של האנשים הרגילים שבדרך כלל צוחקים על גיקים, והוא שאם אנשים נורמליים, כמו צוות הסדרה, יהיו יותר גיקים, יאמצו את החלקים הגיקים שלהם, לכולם יהיה יותר טוב, העולם יהיה יותר טוב. וזה, אם תחשבו על זה, מסר שכולנו היינו מייחלים לראות בהרבה הרבה הרבה יותר יצירות בתקשורת. So can I hear wahoo? לא, כי אני לא יכולה לשמוע אתכם. אבל אם היינו באייקון, כולכם הייתם צורכים עכשיו wahoo, והיו נוגשים לנו מהדלת מהכיתה השנייה כדי להגיד, היי, תשמרו על שקט. אבל למי זה משנה? אוקיי, אז היה סרט שבעצם מגשים את משאלותינו, ומדבר על זה שאם כולם יהיו יותר גיקים, העולם יהיה יותר טוב, מה זה נותן לנו? בשביל להבין למי זה משנה, אני רוצה לקחת אתכם לסיפור שבטח הרבה מאוד מכם מכירים. היו הייתה בזמנים של סטארטרק המקורית, אותו סטארטרק שמצוטטת לעומק בגלקסי קווסט, לכל הכיוונים ומכל הזוויות, היו הייתה ילדה קטנה. שצפתה בסטארטרק המקורית, סטארטרק TOS, וקראה למשפחה שלה בהתרגשות מטורפת, כשהיא ראתה את לוטנט אוהורה, come quick mom, come quick everybody, there's a black lady in the television and she ain't no maid. זה פעם ראשונה שהילדה הזאת חובבת את הטלוויזיה, ראתה אישה שחורה שממלאת תפקיד של קצינה. כן, נכון, רוב התפקיד שלה היה לחזור על המשפטים של המחשב, אבל מבחינת אותה ילדה שעד כה ראתה ייצוג של שחורים, ובמיוחד שחורות בטלוויזיה, שהם ייצוג הרבה יותר נחות ממה שהייצוג הלבן והנורמטיבי בטלוויזיה, שוב, במרכאות קיים, זה שינה לה משהו, זה שינה לה הרבה משהו. כמובן שאם אתם מכירים את הסיפור ורואים את השקף, אתם יודעים שאותה ילדה קטנה הפכה להיות וופי גולדברג, וצוטטה הרבה מאוד פעמים אחר כך שאומרת, באותו רגע, I knew right then and there, I could be anything I wanted to be. ידעתי באותה שנייה, שבעצם אני כן יכולה להיות כל מי שאני ארצה להיות. אם שחורות יכולות להגיע להיות שחקניות, ויכולות להגיע קצינות על ספינת חלל, הרי שיש לה מודל חדש לחיקוי,
איזשהו משהו שיצית את הדמיון שלה ויגרום לה לבקש לעצמה עתיד שיותר דומה למה שהיא ראתה עכשיו בטלוויזיה. מה שמוביל אותנו למסקנה שחלק מכם כבר בטח הגיעו אליה מזמן, representation matter. מה שאנחנו רואים בתקשורת, מה שאנחנו שומעים ברדיו, רואים בטלוויזיה, רואים על המסך הגדול, קוראים בספרים, מאוד מאוד משנה את התפיסה העצמית ואת התפיסה של מי אנחנו יכולים להיות. אם נראה מעט מאוד ייצוג שלנו, ושלנו יכול להיות כל דבר, זה יכול להיות אנשים עם משקפיים, אנשים צעירים, גיקים, שחורים, להט"בים, טרנסים, כל דבר שהוא, אם נראה מעט מאוד ייצוג, וכל הייצוג שנראה יהיה נלעג, רמת האמון שלנו בעצמנו, בלי שנתכוון לזה, תרד, כי אנחנו נרגיש שכל העולם סביבנו נגדנו. ואם אנחנו נראה יותר ויותר ייצוג, יותר ויותר מאוזן, שיראה אותנו כאנשים מלאים, לא רק מישהו שהוא שחור, אז הוא שר יפה, יופי, אלא כאנשים מלאים שהעובדה שיש להם צבע עור כהה, זה פרט קטן בזהות שלהם, פרט חשוב בזהות, אבל פרט אחד מני רבים, שהם בני אדם כמו כל בני אדם האחרים, זה מאוד משנה את הדרך שאנחנו תופסים את עצמנו. אנחנו מדברים על זה הרבה כשאנחנו מדברים על מגוון הבעיות החברתיות שלנו, בין אם זה שחורים ולבנים, להטאבים ואנטי להטאבים, טרנסים וטרנספובים וכן הלאה והלאה והלאה, אלה סוגיות חברתיות הרבה הרבה יותר גדולות. אבל זה גם משפיע על הזהות האישית שלנו כגיקים. הרבה מאוד מאיתנו חוששים להזכיר את הפעילות הגיקית שלנו, או היינו חוששים להזכיר את הפעילות הגיקית שלנו בעבר, ברעיונות עבודה, בהיכרויות. אנחנו שומרים על זה כמשהו שרק כשבן אדם מכיר אותנו היטב, אנחנו יכולים לצאת מהארון הגיקי או לחשוף, או שאנחנו נושאים את הדגל הזה בגאווה, ומגדירים את עצמנו כגיקים לפני הכל, ומראים לאנשים שגיקים יכול להיות דבר טוב, אבל זה תמיד היחס הזה, הפער הזה, בין להיות גיק לבין היחס של הסביבה לגיקים, תמיד קיים. כשאנחנו נושאים את זה בגאווה, אנחנו נושאים את זה בגאווה דווקא. אנחנו לא נושאים את זה בגאווה כי אנחנו גברים לבנים צעירים. אנחנו נושאים את זה בגאווה כי אנחנו יודעים שלא כולם מתייחסים אלינו בצורה שרצינו שיתייחסו אלינו. בעצם אנחנו יכולים לדבר לא רק על representation, אלא גם אם אנחנו רוצים לעסוק בתקשורת, על משהו שנקרא בלימודי תקשורת חלון השיח. מה זה חלון השיח? בכל זמן נתון, בכל חברה נתונה, למשל ישראל של שנת 2020, יש דברים שנחשבים נורמליים במרכאות, זאת אומרת נמצאים דברים שנמצאים בלב הקונצנזוס או בשוליים של הקונצנזוס, דברים שכולם מדברים עליהם, דברים שכולם יודעים, דברים שהם נכונים. למשל, פוליטיקה זה מעצבן ומשעמם. כולם יודעים שפוליטיקאים אסור לסמוך עליהם. זה משהו שנמצא בלב השיח. אם הייתם אומרים את זה לאנשים לפני 50 שנה בזמן קום המדינה, ב-70 שנה בזמן קום המדינה, הם היו מסתכלים עליכם כאילו נפלתם מהירח, כי זה לא היה לב הקונצנזוס אז, אבל זה כן לב הקונצנזוס היום. אבל יש דברים שהם לא רק בלב הקונצנזוס, ככל שאנחנו מתרחקים מלב הקונצנזוס, כמו תמיד יש ספקטרום, לכל דבר יש ספקטרום, ככל שאנחנו מתרחקים מלב הקונצנזוס לכיוון האזורים היותר קיצוניים לפי תפיסת האנשים שלא נמצאים בלב, שהם לב הקונצנזוס, אנחנו בעצם רואים דברים יותר ויותר חריגים, עד למצב שיש דברים שהם כל כך חריגים שהם נחשבים טבו. להתחתן עם אחותך בימינו זה טבו, להתחתן עם בן דוד או בדודה, רוב האנשים יגידו לכם שזה טבו מבחינתם. יש אנשים שזה לא טבו מבחינתם, אבל יש את מה שמקובל בחברה. ומה שמקובל בחברה נחשב בתקשורת חלון השיח. אפשר בעצם כאילו לצייר איזשהו חלון וירטואלי, שמה שנמצא בו הוא פחות או יותר בסדר. היום להיות גיי נחשב בקווים כלליים על ידי רוב האנשים, בסדר, רגיל, נורמלי, אוקיי, אתה גיי, סבבה. זה לא היה נכון פעם, וככל שאנחנו מתקרבים לקצוות, זאת אומרת, ככל שאנחנו מדברים על נושאים שהם אישוז, שוב, זה אישוז לגבי אלה שתופסים את עצמם בלב הקונצנזוס, זה לא אישוז לגבי כולם, אני תמיד מדברת בצורה רלטיבית לתפיסה שהיא נורמטיבית במרכאות, אם נגיד נדבר על טרנסים, שנמצאים היום בלב אחת הסוגיות החברתיות היותר קרובות שיש, פחות ופחות אנשים מהחברה יחשבו שטרנסים זה לב הקונצנזוס. זה לא אומר עליהם שום דבר וזה לא אומר עלינו שום דבר, זה אומר שיש איזשהו חלון שיח, שככל שאנחנו מתרחקים מהאמצע שלו, פחות ופחות אנשים חושבים,
שמה שאנחנו מדברים עליו נמצא בלב הקונצנזוס, נכון תמיד וכולם מסכימים עליו. זו תופעה. איפה התקשורת נמצאת? ובינו תופסים את התקשורת כנמצאת בלב הקונצנזוס. בין אם אנחנו חושבים על זה בצורה צינית, התקשורת היא מסחרית, היא רוצה להרוויח כסף ולכן יותר רק דברים בלב הקונצנזוס, ובין אם אנחנו לא חושבים על זה, פשוט אומרים תקשורת, אוקיי, אם זה מופיע בתקשורת, אז כנראה שזה נמצא בלב הקונצנזוס, ובין אם תופסים את התקשורת בלב הקונצנזוס. זה לא תמיד נכון. הרבה מאוד פעמים התקשורת בנויה מאנשים בודדים, שמנסים לדחוף את חלון השיח במודע או לא במודע לכיוונים אחרים. להראות דברים יותר שנויים במחלוקת, לחשוף אותם, לתת ייצוג אחר. זאת אומרת, התקשורת תמיד נמצאת באיזשהו מערכת יחסים אל חלון השיח ואל מה נחשב נורמלי ומה נחשב חריג. אבל אנחנו תופסים את התקשורת כמה שנמצא בלב השיח, ולכן הייצוג בתקשורת הרבה יותר חשוב ממה שחשבנו לפני שדיברנו על חלון השיח. כי בן אדם שרואה בתקשורת הרבה גיקים, יותר ויותר תופס אותם, אוקיי, אם בתקשורת מראים גיקים, כנראה שזה משהו מספיק בלב הקונצנזוס כדי שהתקשורת תראה את זה. אז יש כאן הרבה השפעה גם על התפיסה העצמית שלי כגיקית, וגם על איך אנשים אחרים תופסים גיקים. Representations matter. אז בואו נראה קצת איך הראו גיקים קצת לפני המהפכה של גלקסי קווסט, איך הראו גיקים סביב אותה המהפכה, וראינו שיש כאן התייחסות מאוד מאוד מהפכנית, עד היום, 20 שנה אחרי, קצת יותר מ-20 שנה, זו התייחסות מאוד מאוד מהפכנית, ומה קורה מאז המהפכה הזאת ועד היום. לפני גלקסי קווסט אנחנו יכולים לראות דיכוטומיה מאוד מאוד ברורה. זה בסדר להיות חכם, ואפילו מאוד מאוד חכם, ואפילו ממש ממש חכם עם מאפיינים גיקים, סטייל ליסה סימפסון. זה לא בסדר להיות נרד, זה לא בסדר להיות גיק. אם אתה, לפי התקשורת, לפי הנורמטיביות באותה תקופה, נמצא תחת הלייבל, תחת התגית נרד, ואותה התקופה המילה הייתה נרד, הרבה יותר או דורק ופחות המילה גיק, המילה המקובלת הייתה נרד, אם אתה נרד, זה בסדר לצחוק עליך, לא סתם שהומר סימפסון יצחק עליך, גם מרג' שהיא בדרך כלל הכל השפוי, תשב בצד ותסתכל בחיוך, ואפילו אם אתה דמות יחסית חיובית, עדיין, התיאור העיקרי שלך, התכונה המגדירה שלך היא לפני הכל העובדה שאתה נרד. והעובדה שאתה נרד באה עם המשקפיים, אם אתם רואים איך ליסה סימפסון עומדת ואיך מילטון, מילסון הנרד עומד איזשהו יציבה מקופפת, שקצת מתקופפת אל מול העולם, משקפיים, חוסר יכולת להסתדר, חוסר טעם בבגדים, חוסר יכולת להסתדר עם החברה, בדרך כלל גברים, וחוסר יכולת להסתדר עם מין השני, זאת אומרת איזושהי סטיגמה שהולכת מיצירה ליצירה, והיא תמיד אותה סטיגמה, לא זזה מיצירה ליצירה, היא תמיד אותה סטיגמה, והיא תמיד המאפיין המגדיר הכי חזק של הדמות הזאת. כמעט ולא נראה בדמויות האלה שנחשבות נרדים במוצהר, כמעט ולא נראה תכונות אחרות. נדיר שנראה תכונות אחרות. אז חוכמה, ואפילו חוכמה אילאית, יכולה להיות תכונה, אחת מיני תכונות של דמות, נרד היא סוג של כללה. אפשר לראות את זה בהרבה מאוד סדרות לאורך ה-90s, אם אנחנו מדברים על גלקסי קווסט ב-1999, אז לאורך הדיינסיז אנחנו יכולים לראות את זה בהרבה מאוד מאוד סדרות, ובכל הסדרות האלה אנחנו נראה איזשהו דמות בשולי החבורה הראשית שהיא נרד כלשהו, והנרד הזה בא עם כל הסטיגמה, זה יכול להיות השלייקס שיש להרבה מהם, החולצה המקופטרת, המשקפיים כמעט תמיד, היציבה קצת למטה, ההסתכלות למטה, ותודה, כל אותה סטיגמה שתיארנו קודם, תמיד בא בקופי פייסט מיצירה ליצירה. הדמות הראשית בכל יצירה והחברים הטובים שלה השתנו, אבל הנרד ביצירה הזאת תמיד יישאר אותו דבר. סביב גלקסי קווסט אנחנו רואים באותה שנה עוד יצירה מאוד מאוד מעניינת. שנייה, עניין טכני. אורן, אתה יכול להביא את האוזניות השניות? אוקיי. אני בטוחה שהם מחוברים. כן. אוקיי. כן. אז תופעה מאוד מאוד מעניינת. יחד עם גלקסי קווסט, שעוסק במוצהר בדמויות גיקים, ולא סתם עוסק בדמויות גיקים, גם מציג אותם כאנשים שיש להם הרבה מאוד תכונות שונות,
ואפילו אומר לנורמלים, אם תאמצו את התכונות של הגיקים, יהיה לכם יותר טוב בחיים, באותה שנה בדיוק יוצאת סדרה בשם Freaks and Geeks. Freaks and Geeks היא סדרה ששוב מתייחסת לגיקים במוצהר, שימו לב שהמילה הפכה מנרדס לגיקס. Freaks and Geeks מתייחסת לנרדס בעוד במוצהר כגיקס, שוב, איזשהו שינוי מאוד משמעותי, והיא מתייחסת אליהם כדמויות שיש להם נוכחות, רלוונטיות, יכולת לשנות את הסביבה שלהם. כן, הם עונים להרבה מאוד מהסטיגמות, אבל הסטיגמות האלה הם לא הדבר היחיד. באותה שנה אנחנו רואים שתי סדרות, גם את גלקסי קווסט וגם את אותה סדרה, ששתיהן פתאום יש שינוי מאוד משמעותי. מה השינוי מאוד משמעותי עליה? היחס שלהם לגיקים. ההצהרה שגיקים הם לא רק נרדים, שיש להם עוד תכונות, שיכול להיות שטוב יהיה אם גם אנשים אחרים, פריקס למשל או נורמליים, יאמצו תכונות גיקים. אז מה קורה באותה שנה שכל כך שונה משנים אחרות? שני דברים אנחנו רואים. דבר ראשון, 1999 נסעה יחד איתה, מעצם היותה 1999, את התחושה שהיא רגע לפני שנת 2000. היה את הפחד מבאג 2000, החשש שהרבה מאוד מחשבים יעברו מ-99 ל-00 וכל הדברים בהם השתגעו פתאום. התחושה שאנחנו עומדים לעבור לא רק עשור ומאה, אנחנו עומדים לעבור מילניום, התחושה שאנחנו עומדים לחיות יותר ויותר בעתיד. במקביל, האינטרנט החלה לתפוס חלק הרבה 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 יותר משמעותי בחיים של כולנו. גם אנשים שלא היו גיקס, שנמצאים כל היום באינטרנט, וב-99 כבר היו די ויותר גיקס שנמצאים כל היום באינטרנט, לכולם הייתה נגיעה באינטרנט, כולם ראו את זה, כולם שמעו את זה, אפשר לראות את זה בהרבה מאוד יצירות תרבותיות מאותה שנה. למשל, המטריקס שיצא באותה שנה, ומדבר על החיים באינטרנט, החיים בעולם שהוא כולו מהונדס, שכולו בנו מכונות, והמעבר בין העולם לרגיל לעולם הזה שהוא בעצם וירטואלי, אינטרנטי. הוא מדבר גם על הפחד מזה וגם על ההזדמנות שם, אבל הוא מדבר בצורה מאוד מאוד חזקה על המעבר הזה לעתיד מעכשיו, מעולם שהוא עכשווי לחלוטין, שהוא כמו העולם של עכשיו, העולם שממנו אני מגיע, לעולם שהוא כולו אינטרנטי ממוחשב. זה איזשהו תקווה לעולם יותר מעניין, אבל גם איזשהו פחד מאוד גדול. אפילו הלהקה החביבה עליי בכל העולם כולו, ג'יי טל, הוציא אלבום שנקרא jtal.com, שעוסק בחלק מהשירים שלו בעולם האינטרנטי, ובמכם משפיעים על החיים של כולנו. זאת אומרת, זה לא רק גיקים ששמו לב לדברים האלה, כולם שמו לב לדברים האלה, וזו שנה מאוד מאוד רלוונטית בתרבות, בתפיסה של מה הולך לקרות בעתיד, ואיך האינטרנט נכנס לחיים שלנו. ואם האינטרנט נכנס לחיים שלנו, ואנחנו עומדים לחיות בעתיד ובעולם ממוחשב הרבה יותר, והכלכלה כבר הרבה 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 יותר מושפעת מעולם ה.com, מעולם האינטרנט, הרי שכנראה אולי כדאי לנו להקשיב לגיקים האלה שעומדים לנהל את העולם ממש עוד מעט. כי באותה תקופה כבר עשירי העולם הגדולים כבר היו האנשים מאחורי Windows ומייקרוסופט, ואפשר להתחיל לדבר אפילו על אפל בתקופה הזאת, ועל האייפודים, ואנשים שהם גיקים, אלה שאהבו את המדע הבדיוני, הנרדים מהסדרות שהיו לפני רגע, הם אלה שהם העשירים ביותר בעולם, מנהלים את החברות הגדולות ביותר בעולם, ומשפיעים על החיים שלנו בצורה שאי אפשר להתעלם ממנה. אז אחרי גלקסי קווסט, אנחנו יכולים לראות שהשינוי הוא אף פעם לא חריף, הוא עד פעם, אף פעם לא, בום, נגמר, היה גלקסי קווסט, כולם משנים הכל. עדיין אנחנו רואים הרבה מאוד דמויות שהן חכמות וזה בסדר, אבל אנחנו מתחילים לראות הרבה יותר מאפיינים גיקים של דמויות ראשיות. זאת אומרת, אפשר לקחת דמות ראשית, ושהיא לא רק תהיה חכמה, שיהיה לה מאפיינים גיקים ממש חריפים, אם זה במשרד ואם זה ב... ואם זה בפיוטשרמה, יש לנו דמויות ראשיות שבאופן מוצהר הם גיקים. ליז למון היא לא רק דמות ראשית, היא גיקית, וזה לא מגדיר אותה. זה אחת התכונות שלה, אבל זה לא מגדיר אותה. אז גיקיות יכולה להיות מאפיין חיובי אצל דמויות בתקופה הזאת. באותה תקופה אפשר לראות גם את הגבול שאליו המאפיינים החיוביים האלה יכולים להגיע בחלון השיח של אותה תקופה. אפשר לראות תוכנית כמו Beauty and the Geek, שיש בה הרבה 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 מאוד בעייתיות.
אבל לצד הבייתיות, ההצגה של גיקים שוב, כאותה סטיגמה, כלא נורמטיביים, כאנשים משונים, כאנשים שצריך לשנות אותם, גם הצד השני מוצג כהפך המוחלט וכאנשים שצריך לשנות אותם. אותן יפהפיות שמגיעות לביוטי אנד גיק, הן באופן מאוד ברור ומאוד מניפולטיבי, לא האפרונות הכי מחודדים בקלמר, ולא הסופרנובה הכי בוערת בשמיים. יש בהם הרבה דברים שהן צריכות ללמוד מהגיקים. גם הסלוגן, כבר ב-2005, כשהסדרה יצאה, היה Embrace Your Inner Opposite. כלומר, יש לנו כאן איזשהו גבול המאפיין החיובי של הגיק, ואיזושהי תצוגה מאוד מאוד בעייתית, אבל איזושהי תובנה, שלהיות גיק זה לא בהכרח רע, וגם האנשים ההפוכים לגיקים, אלה שנמצאים או היו עד עכשיו בלב, לב, לב הקונצנזוס, כמו יפהפיות לבנות בלונדיניות, גם הן צריכות שינוי, והשינוי שהן צריכות הוא יותר לכיוון הגיקים. אפשר לראות גם בסדרות שבאות לקהל שהוא לחלוטין, קהל נורמטיבי במרכאות, קהל שהוא תוכניות שהן לחלוטין באמצע חלון השיח, שמה שפעם היה מאפיין של גיקיות מאוד מאוד חריפה, אפילו של נרדיות, כמו אהבה לסטאר וורס, פתאום היא לא סתם נכנסת כתכונה חיובית, היא נמצאת באמצע חלון השיח. Ted, the only people in the universe who haven't seen Star Wars are the characters in Star Wars, and that's because they live in this world. זאת אומרת, חיבה לסטאר וורס, מה שפעם היה מאפיין נרדי מאוד חזק, היום היא בלב לב חלון השיח. ובסרטים אחרים אפשר לראות שלא רק שגיקיות יכולה להיות מאפיין חיובי, אלא שהיא משהו שחייבים. מישהו צריך להיות הבחור ליד המחשב או הבחורה ליד המחשב שיעזרו לגיבורים הראשיים, או שהם יכולים להיות חלק מהגיבורים הראשיים, צריך גיקיות. לא יכול להיות שבחבורה לא יהיה גיק, צריך אותם, הם חיוניים. ומה הצעד הבא? כי המהפכה של גלקסי קווסט כמובן לא נגמרה בזה שגיקיות היא מאפיין חיובי. הצעד הבא היא סדרות שמתעסקות בעצמן בנרדיות וגיקיות. זאת אומרת, כל הדמויות בהן, באיזשהו מקום, לא רק הדורגיין, the computer, לא רק הבחור שיושב במחשב וממציא המצאות, כל הדמויות הראשיות, כולן גיקיות. זאת אומרת, גיקיות הופכת ממשהו שהוא כללה, נרד, לנושא חיובי שאפשר ליצור עליו יצירות שבעצמם יכולות להגיע ללב חלום השיח, ללב הקונצנזוס. בכל הדמויות שאנחנו רואים בסדרות האלה, יש בכולן איזושהי רמה של בעייתיות. שמעתי לא מעט טענות שבינג בנג תיאורי הפכה את הגיקים שלה לאיזשהו פריק שואו, ואני מסכימה עם הרבה מהטענות האלה, היא מתייחסת אליהן בצורה מאוד סטיגמטית, אבל בנוסף לסטיגמה, יש לדמויות האלה עוד מאפיינים. בעצם העובדה שאנחנו מתייחסים לגיקיות כאיזשהו נושא חיובי, מוערך, מעניין, מעניין לראות אותו, מצביע על כמה גיקיות כעצמה הפכה ממשהו חריג בשוליים של חלון השיח, ואפילו מעבר לשוליים של חלון השיח, מכללה, נרד, למשהו שמדברים עליו, למשהו שהוא חלק, למשהו שהוא איזשהו נושא מעניין. ולא רק שהוא נושא מעניין, הוא ממשיך להיות בעוד סדרה ובעוד סדרה ובעוד סדרה נושא מעניין, והנה אנחנו מגיעים לצד הבא מאוד. בואו תסתכלו רגע, אני יודעת, אני לא אשמע אתכם כרגע, אבל תסתכלו ביניכם לבין עצמכם, ותגידו לי, מה ההבדל בין הפוסטר של סיליקון ואלי מ-2014, שבאופן מאוד ברור הוא מצויר כקומיקס, שזה קורץ לגיקים, ומראה גיקים בצורה מסוימת, לבין הפוסטר של מיתיק ווסט רבן בנקוויט. למקרה שאתם תוהים, Mythic Quest Raven Banquet היא לא סדרה נוסח משחקי הכס שפונה לגיקים אבל גם לכולם, כלומר היא כן סדרה שפונה לגיקים אבל גם לכולם, היא לא סדרת פנטזיה, היא סדרה על אנשים שיוצרים משחק פנטזיה, סטייל World of Warcraft והרבה מאוד משחקים אחרים, וכל האנשים שעוסקים בגיימינג ברמה שהם יוצרים ומעצבים וכותבים ומקודדים משחק מחשב בינלאומי עצום, מן הסתם הם גיקים. וכולם גיקים בצורה מאוד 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 מוצהרת. אבל כמו שאתם יכולים לראות, טוב טוב, תודה, טוב טוב בשני הפוסטרים האלה, הם נראים אחרת. היציבה שלהם אחרת.
לחלקם יש חולצות מכופתרות משובצות, אבל לא לכולם. אין ולו שלייקס אחד בנמצא. ואם אנחנו מסתכלים עליהם לעומת הפוסטר, מלא לפני הרבה שנים של סיליקון ואלי, שהיא אחת הסדרות על הגיקים הכי מצליחות שיש, אנחנו רואים שם שוב את הביישנות, את הפרצוף הקצת קטן, את היציבה הקצת נכנעת, הקצת מתכווצת. ובמיסטיק ווסט רווינג בנקוויט, אנחנו רואים אנשים זקופים, מאוד גאים בעצמם, ומאוד יפים. אחד אחד, הם מאוד במוצהר יפים, מושכים. הם לא נראים ברובם. אם היינו רואים אותם ברחוב, לאו דווקא היינו יודעים שהם גיקים, כי זה כבר לא המאפיין המגדיר שלהם בשום צורה. לא רק שהסדרה הזאת עוסקת בגיקיות, בגיימרינג ובאנשי מדע בדיוני, ובאנשים שנותנים את החיים שלהם לגיימינג, יוצרים משחקי מחשב הגדולים ביותר בעולם. ויש שם שתי דמויות שמשחקות במשחק הזה for a living, והגיקיות שלהם היא מאפיין מאוד מאוד משמי, ואם אתם רואים את הבחורה עם השוול, את האישה עם השוול, נו, בחר לי המילה, היא המהנדסת הראשית, זו שכותבת את הקוד, הם אנשים מלאים, יש להם הרבה מאוד מאפיינים, והמאפיינים שלהם, חלקם נובעים מהגיקיות שלהם, כי הם גיקים וזה מהותי בחיים שלהם, אבל זה לא מה שמגדיר אותם בסדרה, זה לא מה שמגדיר את הדמויות שלהם, וכדי שנבין שהם מודעים לזה, שיש כאן איזשהו שינוי, יש לנו את הדמות של CW Longbottom, שהוא סופר מדע בדיוני, זוכה פרס נביולה מלפני המון שנים, הוא בדיוק המייצב של הגיקיות, מייצג של הגיקיות הישנה, הוא לבוש בבגדים היותר גיקים, היציבה שלו היא הרבה יותר כמו פעם, והוא דמות נלעגת בהרבה מאוד מהמובנים שלה. אין לו חיים חוץ מלהגיד, אבל מה הסיפור של השבל הזה? מי הגה אותו? האם האלים של בראשית נתנו אותו לאנשים? זה הדבר היחיד שהוא עושה בסדרה. אין לו מאפיינים אחרים. הוא הגיק של פעם. הוא סופר המדע הבדיוני שירד מגדולתו והיום הוא משמש בתור הגיק של פעם. והיוצרים כל כך מודעים לזה שבהרבה מאוד פרקים הם פשוט נותנים לו בגדים או שמזכירים את הסטיגמה של גיקים, טרטלנקס, נקודות, חוסר טעם בבגדים, או שהם ממש מרפררים למדע בדיוני של פעם, כמו דוקטור הו, העונות המאוד מאוד מאוד קודמות. אז הם אפילו אומרים לנו מאוד במוצר, שימו לב, יש את הגיקים של פעם, הם היו בגטו קטן, ויש את הגיקים של היום, שהגיקיות היא מאפיין שלהם, אבל הם לא מאפיין שמגדיר אותם, יש להם הרבה יותר דברים, הם לחלוטין, לחלוטין, בלב הקונצנזוס, בלב השיח, ומעניין לדבר עליהם גם כגיקים וגם לא כגיקים. אגב, אני חייבת לציין שזה לא הדבר, לא הסדרה היחידה שמתעסקת בזה, אני מאוד אוהבת את My Little Pony שצפיתי בה במלואה עם הבת שלי, והמשכתי לצפות בה במלואה גם בלי הבת שלי, ששם אפשר לראות גיבורה ראשית שהיא גיקית על, אבל היא גם הגיבורה הראשית של הסיפור, והגיקיות היא לא המאפיין המגדיר שלה, והרבה מאוד פעמים אנחנו נראה סדרות אנימציה, במיוחד כאלה שפונות לקהל של, הרי מי מחליט איזה סדרות הילדים יראו, בדרך כלל ההורים, אז לקהל שגדל על דברים מעבר ועכשיו הם ריבוטים, אנחנו נראה בהם הרבה מאוד דברים מאוד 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 פרוצי דרך, אבל זה הרצאה אחרת לגמרי. אז יש לנו גיקיות כמאפיין לא מגדיר, מה שהופך אותה ללא משהו חריג, אלא למשהו שהוא בלב הקונצנזוס. אז אם פעם נרד הייתה כללה, היום גיק היא תכונה. תכונה אחת מדי רבות. האם העולם שמח ונפלא וכולנו יכולים לצאת החוצה ולדבר בכל רעיון העבודה הבא שלנו על היותנו גיקים ולהתרברב בזה אפילו? העולם שלנו לא משתנה בצורה כל כך מהירה. זה שזה קיים בתקשורת בכמה מקומות, לא אומר שזה כל התקשורת, זה שזה נכנס לתוך חלון השיח, לא אומר שכולם מקבלים את זה באותה צורה, והיום, היום לפני ההרצאה ראיתי מה, אותה בת, סדרה איומה שנקראת בסקטירס, על חבורת שחקני כדורסל, נשים וגברים, שזה מגניב, אבל משחקים נגד קבוצת גיקים, שמאופיינים על ידי כל הסטיגמות, כל הסטיגמות הכי גרועות של גיקים, אם כי המאמן שלהם היה בחור שנראה במוצהר מאוד ובמובהק כמו סטיב ג'ובס, אז יש כאן איזושהי קניעה קטנה לזה שהגיקים שולטים על העולם, אבל זה לא משתנה בבת אחת, אבל זה כן נכנס הרבה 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 יותר לתוך חלום השיח, לתוך מה שנחשב נורמטיבי, וזה מביא לכולם הרבה מאוד תקווה.
אז דיברנו על המהפכה של גלקסי קווסט. למה גלקסי קווסט הייתה כל כך מהפכנית ביחס שלה לגיקים, ואיך היא התחילה להרצות לאחרים שאם הם יאמצו את הגיקיות, העולם יהיה הרבה יותר טוב. דיברנו על למה זה משנה, עובדה שרפרזנטיישנס מטר, גם לנו עצמנו וגם לחלון השיח. יצבנו קצת מה היה לפני, מה היה סביב ומה היה אחרי, ודיברנו על הצעד הבא שבה גיקיות היא לא מאפיין מסכם. אז אני אשאיר את הסיכום הזה, כדי שכולכם תוכלו להיזכר כל מה שהיה בהרצאה, ואני אשמח לקבל שאלות. אז שאלה מגל חיימוביץ', מה עם באפי, וספציפית הדמות של ווילו, איך היא משתלבת בהפיכה של נרדים לגיקים, והאם היא הייתה מרכזית או שולית בזמנה? חשבתי האם לדבר על ווילו ובאפי. השאלה הייתה מה לגבי ווילו ובאפי, ואיך היא משתלבת בתקופה הזאת ובשלב הזה. קודם כל, זמן של באפי, 1997, נכון? 2003, כן? 97-2003, זאת אומרת סביב גלקסי קווסט. ואנחנו רואים הרבה מהתופעות שדיברנו עליהן, לא רציתי ללכת לסדרות שהן מאוד במוצהר, א', חוזרות על כל מה שאמרתי, וב', מאוד במוצהר פונות קודם כל לגיקים ואחר כך לכל השאר, כי זה פחות חלון השיח. אבל כן, גם ווילו היא דמות אחת מהראשיים שיש לה מאפיינים גיקים, כמו שראינו סביב גלקסי קווסט, היא חכמה, יש לה הרבה מאוד מאפיינים גיקים, במיוחד בעונות הראשונות, שהיא מלחשת לעצמה את האף בגלידה, כדי שזנדר בכלל יסתכל עליה. אבל היא לא נרד. זאת אומרת, היא לא מיוצגת אך ורק על ידי התכונה נרד. ולעומת זאת, יש לנו את הטריו, את שלישיית הנרדים בעונה השישית, נכון? כן? הארק נמסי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 
גם בלבוש, גם במה שהם עושים, וזה גם המאפיין העיקרי שלהם. זאת אומרת, אפילו בבאפי, שפרצה גבולות בהרבה מאוד דברים אחרים, כולל יחסי גברים נשים, ועשיתי על זה סמינריון באוניברסיטה, אני אשמח לדבר על זה עד קץ כל הימים, גם שם, מי שיש לו תכונות גיקיות, זה סבבה, גיקיות כתכונה זה אחלה, מי שמוגדר כנרד, זה כבר אויבים, והם תחת כל הסטיגמות. שאלה נוספת? ביקשו שתגידי מתי ההקלטה של הפודקאסט בכנס. מתי ההקלטה של הפודקאסט בכנס היא ביום חמישי, רגע, אני צריכה להציץ בשביל זה בלוז שלי, כדי שאני לא אתעד זה בטעות, אתכם בטעות. ביום חמישי, בשעה 5, אנחנו מקליטים, אנחנו מדברים, The Sci-Fi Eye, מנתחים את הבחירות בארצות הברית, ובכלל את כל תופעות הבחירות המאוד משונות שקורות ברחבי הגלובוס, וגם כאן, דרך עיניים מדביות. זה פאנל של שלושתנו, אבנר שחר, שנן, טליה ואיש ואני, ואנחנו ננתח את הבחירות מבית מבט מדבית, לאיזה סופרי מדב חזו את טראמפ, או מסבירים את טראמפ, איך אפשר להסביר הרבה מאוד מהתופעות הפוליטיות שקורות ברחבי העולם דרך העיניים המדביות, וזה יהיה ממש מגניב, ייי. שאלות נוספות. שאלה מיטל סוטו, האם היום הגיק בסדרות הוא אדם סימפטי ונחמד יותר לסביבה, מעבר לסדרות שדיברת עליהן היום? השאלה הייתה, אני לא יודעת אם אתם שומעים, האם היום הגיק בסדרות הוא היה אדם יותר נחמד וסימפטי חוץ בבסדרות שדיברתי עליהן. אז אפשר לראות שינוי משמעותי, אפשר לראות סדרות שבהם הגיק הוא אדם הרבה יותר נחמד וסימפטי, למשל מיסטי קווסט רבן בנקוויט וסדרות הרבה, סדרות שונות ומשונות אחרות, אפשר לראות את זה בהרבה מאוד סדרות ילדים וסדרות אנימציה, אפשר לראות את זה בהרבה מאוד סדרות אנימה וסדרות חביבים, וכן אפשר לראות את זה גם בסדרות שפונות לקהל הרחב, אבל זה לא בכל הסדרות. כלומר, זה קיים לצד הייצוג של הסטיגמה, קיים גם ייצוג קצת אחר. שניהם קיימים כיום במקביל, אז יש לנו דרך ללכת. שאלה נוספת? שאלה מזיוויטיס. האם כשהגיקיות הפכה לכל כך נפוצה, מתחילים לראות בסדרות גם ביקורת כלפי בעיות בתוך קהילת הגיקים, כמו אינטלטלמנט וגייטקיפינג? שאלה מעולה, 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 מעולה. שלא היה לי זמן להתייחס אליה בהרצאה, ותודה ששאלת את זה, זיוויטיס. וזו השאלה האחרונה, כי אני רואה שכבר עומד לגמר עוד זמן. השאלה הייתה, האם ככל שאנחנו, הגיקיות כנושא נכנסת לתוך חלון השיח, ונהיית יותר נפוצה בתקשורת, האם יש גם עיסוק בסוגיות פנים גיקיות, כמו גייטקיפינג, וסוגיות ובעיות שצצות בתוך העולם הגיקי? התשובה היא כן, חד משמעית כן, ומיליון פעמים כן. יש אחד מהסרטים של ג'יי וסיילנט בוב, אני התחלתי אותו במחקר ואז נדחתי אותו הצידה כי הוא היה פחות רלוונטי
טענות שאני רוצה להעלות. למשל, מתחיל בסצנה נפלאה, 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 שבה אחד הדמויות הראשיות, חובב קומיקס כמובן, וגיק, לפי הרבה מאפיינים שלו, נכנס לחנות קומיקס ומת לקבל את הגיליון החדש של קומיקס סופר, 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 סופר נדיר, שרק יודעי דבר יודעים עליו, וחוטפת אותו לפניו איזושהי בחורה שנראית נהדר. והוא מאוד מתבאס מזה ומתחיל לצעוק עליה, אני לא יודע למי את קנית את זה, אולי חשבת שזה יהיה נורא מגניב לחבר שלך, אבל לי זה ממש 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 חשוב. ואז היא מסבירה לו, בפרטי פרוטפרוט, איך היא הולכת לשכב באמבטיית קצף עם כוס יין טוב, ולקרוא ריבוע ריבוע ועמוד עמוד, תוך כדי השוואה לכל שאר חוברות הסדרה הזאת שיש לה בבית, ולך מכאן גייטקיפר, I'm not a fake geek girl. אז כן, ככל שזה נכנס יותר ויותר, יש הרבה יותר עניין כזה. למשל, ב-Mystic West Raven Banquet, יש הרבה ביקורת על הגיבור הראשי, שהוא המנכ״ל של החברה, הוא לא המנכ״ל, הוא היוצר הראשי של משחק המחשב, והוא בפולחן אישיות משל עצמו, הוא מאוד תופס את עצמו גיבור בעיני עצמו, ויש עליו הרבה מאוד ביקורת, והרבה מאוד ביקורת על היחסים שלו עם המהנדסת הראשית שלו, שהיא זו שמבינה בקוד, ועדיין הוא לא תופס אותה בתור העליונה עליו בתחום הזה. ויש שם הרבה מאוד ביקורת מאוד מאוד ברורה על זה, אז כן, ככל שזה נכנס יותר, גם נושאים פנים גיקים נכנסים, ואני חייבת לציין שזה בעיניי אחד הדברים הטובים, כי זה עולם, אולי יש אנשים שיתפסו את זה כלחבס את הכביסה המלוכלכת בחוץ, בעיניי זה מצביע על זה שגיקיות היא נושא חיובי על כל גווניה, מורכבויותיה, הדברים הבעייתיים והדברים הנפלאים שכולנו כל כך כל כך אוהבים בה. אני עוצרת כאן כי תם זמננו, אתם מוזמנים לפודקאסט שלנו, אנחנו תמיד מסיימים פרקים In Sci-Fi We Trust, אז אל תשכחו In Sci-Fi We Trust, אל תשכחו את Sci-Fi באפליקציית הפוסטים הפודקאסטים החביבה עליכם, יש לנו גם אתר ואם תצליחו וגם עמוד פייסבוק כמובן, אז אם תצליחו למצוא את עמוד הפייסבוק והאתר של The Sci-Fi Eye, או אותי, נרמי קרמי, בפייסבוק, אתם מוזמנים להמשיך ולשאול עוד שאלות, ושיהיה לנו חג אייקון שמח.